הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. תפקידי אותה בידי הנאמנות של אימא, ואני מאחל לכם כמובן שלא תעשו בשימוש לעולם. לפני 9 חודשים ויום, אמרת לי שאני הופכת אותך ליותר אופטימי. מאז גיליתי שבעצם זה אתה שאחראי לאופטימיות שלי. באותה שיחה גם אמרת לי שבזכותי השתנה לך המזל, כשבעצם אנחנו המזל הטוב אחד של השנייה. מה גם שאתה היחיד שעומד בקצב שלי. אני תמיד מספרת, וסיבה נדע, שמהרגע הראשון שפגשתי אותך, טוב, מיד אחרי 3 חודשים, היה לי ברור שאתה ואני, אנחנו מאזן הנדיר. זכינו במשהו נדיר. בזמן המאמצים הקדחניים לארגן את הכל, וזו הזדמנות מצוינת להודות לאימא שלי, אימא שלך ומרון, הבנתי שלמרות כל ההכחשות, יש בי פן רומנטי, שאוהב פרחים וכינורות דביקים, ולכן אני מנצלת את ההזדמנות הזאת להבטיח לך, קבל עם ועדה, מספר דברים. אני מבטיחה תמיד להזכיר לך כמה אתה מוצלח וחכם ומוכשר, ולהמשיך להגיד לך את כל אותן מחמאות שתמיד מצליחות להביך אותך. אני מבטיחה תמיד להזכיר לך שעבודה קשה פירושה תוצאות, ומי כמוך יודע. אני מבטיחה תמיד להזכיר לך איזה מזל יש לך שמצאת אותי. ובעיקר אני מבטיחה לעשות כל שביכולתי לעשות אותך מאושר, ולהמשיך להגיד לך שאני אוהבת אותך מאוד, אתה עושה אותי מאושרת. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.